אני אוהבת את הים. כתבה ריקי זקן. גלים לבנים, ואני בתוכם. באתי לתת חיבוק ולקבל חיבוק מהים. אני אוהבת את הים, והים אוהב אותי. יש לי פה שקט, יש לי רעש, ויש לי את עצמי. אני לא פוחדת מהגלים הגבוהים, כי למדתי את השעות שפתאום הם מגיעים. למדתי לענות, לעוף על הגלים, ולתת להם לסחוף אותי בכיף, מהגל הכי גבוה וקוצף, לתוך גל קטן שקט. אני וגל, יד ביד, גולשים עד הסוף, עד קו החוף. שוכבת על החול, מרשה לשמש לנחם את קרירות המים ולגלים קטנים לדגדג לי את כפות הרגליים. יש לי משענת ורוח כלילה, ואם אני מבקשת, הרוח עולה. ואני חושבת כמה נפלא שענן קטן יכול להסתיר שמש גדולה. כי הכל מדויק וכלום לא נורא, וטוב לי שאני אוהבת את הים, והים אוהב אותי בחזרה. יום של קיץ. כתבה ריקי זקן. רגע נפלא מציץ מן השמיים וחוצה את קו המים. לצלול ולעלות, ורק לשמוח, לצלול ולעלות, מכל השאר לשכוח. זה הרגע, יום של קיץ, השמש נמרחת על החול, וכולם בים רוצים לצלול. לצלול ולעלות, ורק לשמוח, לצלול ולעלות, ומכל השאר לשכוח. מדוזה סגולה. כתבה ריקי זקן. בים שחור שוחה מדוזה סגולה.
גלבה גל עבר, וראשה פחור פחור פחרחר. שוחה מדוזה סגולה עמוק בים השחור, ועולה צוחקת עגולה. ואני רוצה להתקרב, לגעת בה, להיות חבר. בחיוכיה עגולים, חבריה בין גלים. והעוקץ נשאר איתה, אף פעם לא עזב אותה. הוא שלה, של המדוזה, הסגולה. שוחה עמוק בים שחור ועולה. ואני חבר לה מרחוק, כשהיא עולה וכשהיא צוללת עמוק. ירין ואני בים, כתבה ריקי זקן. ירין ואני בים קבענו כמו בפעם שעברה, תחת השמשייה הכחולה בחוף הבננה הגדולה. שמש קופצת בשמיים, קוראת לכולם, בואו אל המים. והים כאן מלפנים, מרחנו גוף וגם פנים, אנחנו מוכנים. ירין רץ אל הגלים, ראיתי איך קופצים לו כל הטלטלים. רצתי אחריו עם הגלשן שלי, עצב אב, שחינו גב אל גב. במים מלח וגם חול, לפתע בא גל גדול, העיף לי את כל המחשבות לימין ולשמאל. תראו את ירין, איזה כוכב ים מרשים, על ראשו כובע של קרישים. ואני, כוכב ים צבעוני, לראשי כובע של מלפפונים. תראו אותנו, אנחנו שחיינים. פתאום ירין הרגיש שהוא זמר, לעולם בעקבות השמש הוא שר, כל דג במים ראה שירין מאושר. עלינו על גל שנשבר וצללנו יחד בתוכו עד שהוא עבר. הגל הזה סחף אותנו עד קו החוף, וברגע של שתיקה, ירין שלח לי נשיקה. לא חייב לשתוק רק כשצוללים, אם נדע לשתוק לרגע, נשמע רק את הגלים. בית שקט למילים, נמצא אהבה ליום הזה. וליום הבא. על החוף ישבנו, מביטים בגלים מתגלגלים,
וראיתי איך השמש ייבשה לו את כל הטלטלים. בן ביס ממלון והבטיח ירין לי הבטיח שניפגש פה שוב בעוד יומיים בין חול ובין מים. תחת השמשייה הכחולה נהנה יחד מעוד יום של קיץ נפלא. מדוזה, עליזה, סיפור קיץ, עליז, כתבה, ריקי זקן. גברת מדוזה יצאה אל הבריזה, בים הגדול, צוללת וחותרת. את מי תפגוש היום, הגברת? והנה, בפינה, מאחורי צדף, דג זהב, מתרוצץ ללא ערף. ראה מדוזה, עליזה, האם אפשר? שאל אותה, ושחה, יחד איתה. מדוזה ודג זהב, שוחים יחדיו. את מי הם יפגשו עכשיו? והנה, בפינה, מאחורי עצה, דקה, ירוקה וקטנה, סוסון ים, דואר, אנה ואנה. ראה מדוזה, עליזה, ודג זהב, שוחים יחדיו, האם אפשר? שאל אותם, ושחה, יחד איתם. מדוזה ודג זהב וסוסון ים, את מי עוד הם יפגשו בדרכם? והנה, בפינה, בצדפות כסופות, חותר צב קטן סביבו, בועות. ראה מדוזה, עליזה, דג זהב וסוסון ים, האם אפשר? שאל אותם, ושחה, יחד. איתם. והנה, נגד הרוח, שוחה לו דג נפוח. האם אפשר? שאל אותם, ואי אנה, שוחים כולם. ראתה המדוזה, שהיא נגד הבריזה, הסתובבה. מעט מים מתיזה. בים הגדול צוללת וחותרת ולביתה חוזרת. בין שדפות כסופות מצב קטן היא נפרדת. להתראות צב קטן. Thank you.
ליד הצדקה ירוקה, סוסון ים בשינה שוקע. להתראות סוסון. בתוך צדף דג זהב נכנס לישון. להתראות דג זהב. מחר גברת מדוזה שוב תצא אל הבריזה, ובין אלמוגים תפגוש את חבריה הדגים. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. כתבה ריקי זקן. סיפור לפני השינה, או סיפור על עונות השינה, סיפור קיץ קליל, או סיפור ליום חורף אז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור ליום עצוב, סיפור ליום שמח, סיפור טוב לכל מצב רוח. סיפור על חיות, על אריה ג'ירפה או צב. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור תורה או סיפור מהאגדות, סיפור עממי שעובר מפה לאוזן דורות, משל או סיפור על רגשות. כל סיפור מלמד עוד דבר, סיפור ארוך או סיפור קצר, כל סיפור הוא נהדר. סיפורי החגים או סיפורים על זהירות בדרכים, סיפור על עצים ופרחים. יש סיפור לכל חג, יש סיפור לשבת, סיפור צלול או מוגז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז.